וידבר אדוני אל משה לאמור, פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנאו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם תחת אשר קינא לאלוהיו, ויכפר על בני ישראל, ושם איש ישראל המוכה, אשר הוכה את המדיינית זמרי בן סלו, נשיא בית אב לשימוני, ושם האישה המוכה המדיינית כוזבי בת צור, ראש ומות בית אב במדיין הוא. וידבר אדוני אל משה לאמור, צרור את המדיינים והיכיתם אותם, כי צוררים הם לכם בנכליהם, אשר נקלו לכם על דבר פאור ועל דבר כוזבי, ואת נשיא מדיין אחותם המוכה, ויום המגיפה על דבר פאור. ויהי אחרי המגפה, ויאמר אדוני אל משה ואל אלעזר בן אהרון הכהן לאמור, שאו את ראש כל עדת בני ישראל מבין 20 שנה ומעלה לבית אבותם, כל יוצא צבא בישראל. וידבר משה ולעזר הכהן אותם בערבות מואב, על ירדן יריחו לאמור, מבין 20 שנה ומעלה, כאשר ציווה אדוני את משה ובני ישראל היוצאים מארץ מצרים. ראובן בכור ישראל, בני ראובן, חנוך משפחת החנוכי, לפלו משפחת הפלואי, לחצרון משפחת החצרוני, לחרמי משפחת הכרמי, אלה משפחות הראובני, ויהיו פקודיהם 340,730, ובני פלו אליאב, ובני אליאב נמואל ודתן ואבירם, ודתן ואבירם,
קרי העדה אשר היצו על משה ועל אהרון בעדת קורח בהצותם על אדוני ותפתח הארץ את פיה ותבלע אותם ואת קורח במות העדה באכול האש את חמישים ומאתיים איש ויהיו לנס ובני קורח לא מתו בני שמעון למשפחותם לנמואל משפחת הנמואלי לימין משפחת הימיני ליחין משפחת היחיני לזרח משפחת הזרחי לשאול משפחת השאולי אלה משפחות השמעוני שניים ועשרים אלף ומאתיים בני גד למשפחותם לצפון משפחת הצפוני לחגי משפחת החגי לשוני משפחת השוני לאוזני משפחת האוזני לארי משפחת הארי לארוד משפחת הארודי לארעלי משפחת הארעלי אלה משפחות בני גד לפקודיהם 40,500 בני יהודה ער ועונן וימטר ועונן בארץ כנען ויהיו בני יהודה למשפחותם לשלה משפחת השלני לפרץ משפחת הפרצי לזרח משפחת הזרחי ויהיו בני פרץ לחצרון משפחת החצרוני לחמול משפחת החמולי אלה משפחות יהודה לפקודיהם 670,500 בני יששכר למשפחותם תולה משפחת התולאי לפובה משפחת הפוני לישוב משפחת הישובי לשמרון משפחת השמרוני אלה משפחות יששכר לפקודיהם 460,300 בני זבולון למשפחותם לסרד משפחת הסרדי לאלון משפחת האלוני ליחלל משפחת היחללי אלה משפחות הזבולוני לפקודיהם 60,500 בני יוסף למשפחותם מנשה ואפרים בני מנשה למחיר משפחת המחירי ומחיר הוליד את גלעד לגלעד משפחת הגלעדי אלה בני גלעד יעזר משפחת האי-עזרי לחלק משפחת החלקי ואסריאל משפחת האסריאלי ושכם משפחת השכמי ושמידה משפחת השמידאי והחפר משפחת החפרי וצלופחד בן חפר לא היו לו בנים כי בנות
ושם בנות צלופחד מחלה ונועה חוגלה מלכה ותרצה אלה משפחות מנשה ופקודם שניים וחמישים אלף ושבע מאות אלה בני אפרים למשפחותם לשותלך משפחת השות הלכי לבחר משפחת הבחרי להתחן משפחת התחני ואלה בני שותלך לערן משפחת הערני אלה משפחות בני אפרים לפקודם שניים ושלושים אלף וחמש מאות אלה בני יוסף למשפחותם בני בנימין למשפחותם לבלה משפחת הבלעי להשבל משפחת האשבלי לאחירם משפחת האחירמי לשפופם משפחת השופמי לחופם משפחת החופמי ויהיו בני בלה ארד ונאמן משפחת הארדי לנאמן משפחת הנעמי אלה בני בנימין למשפחותם ופקודיהם חמישה וארבעים אלף ושש מאות אלה בני דן למשפחותם לשוחם משפחת השוחמי אלה משפחות דן למשפחותם כל משפחות השוחמי לפקודיהם ארבע ושישים אלף וארבע מאות בני אשר למשפחותם לימנע משפחת הימנע לישבי משפחת הישבי לבריאה משפחת הבריאי לבני בריאה לחבר משפחת החברי למלכיאל משפחת המלכיאלי ושם בת אשר שרח אלה משפחות בני אשר לפקודיהם שלושה וחמישים אלף וארבע מאות בני נפתלי למשפחותם ליחצל משפחת היחצלי לגוני משפחת הגוני להיצר משפחת היצרי לשילם משפחת השילמי למשפחות נפתלי למשפחותם ופקודיהם חמישה וארבעים אלף וארבע מאות אלה פקודי בני ישראל שש מאות אלף ואלף שבע מאות ושלושים וידבר אדוני אל משה לאמור לאלה תחלק הארץ בנחלה במספר שמות לרב תר בנחלתו ולמעט תמיד נחלתו איש לי לפי פקודיו יותן נחלתו אך בגורל יחלק את הארץ לשמות מתות אבותם ינחלו על פי הגורל תחלק נחלתו בין רב למעט ואלף קודי הלוי למשפחותם לגרשון משפחת הגרשוני להיקט משפחת הקטי למררי משפחת המררי אלה משפחות לוי משפחת הלבני משפחת החברוני משפחת המחלי משפחת המושי משפחת הקרחי וכהת הוליד את אמרם ושם
אשת אמרם, יוכבת בת לוי, אשר ילדה עולתה ללוי במצרים, ותלד לאמרם את אהרון ואת משה ואת מרים אחותם. ויוולד לאהרון את נדב ואת אביהו, את אלעזר ואת איתמר. וימת נדב ואביהו בהקריבם אש זרה לפני אדוני, ויהיו פקודיהם 30,000 כל זכר מבין חודש ומעלה, כי לא הותפקדו בתוך בני ישראל, כי לא ניתן להם נחלה בתוך בני ישראל. אלה פקודי משה ואל עזר הכהן, אשר פקדו את בני ישראל בערבות מואב על ירדן יריחו. ובאלה לא היה איש מפקודי משה ואהרון הכהן, אשר פקדו את בני ישראל במדבר סיני, כי אמר אדוני להם, מות ימותו במדבר ולא נותר מהם איש, כי אם כלב בן יפונה ויהושע בן נון. ותקרבנה בנות צלוף אחד, בן חפר בן גלעד בן מחיר בן מנשה, למשפחות מנשה בן יוסף. ואלה שמות בנותיו, מחלה נועה וחוגלה ומלכה ותרצה. ותעמוד נא לפני משה ולפני אלעזר הכהן ולפני הנשיאים וכל העדה, פתח אוהל מועד לאמור אבינו מת במדבר, והוא לא היה בתוך העדה הנועדים על אדוני בעדת קורח, כי וחטא עומד ובנים לא היו לו. למה יגרע שם אבינו מתוך משפחתו, כי אין לו בן, תנה לנו אחוזה בתוך אחי אבינו. ויקרב משה את משפטן לפני אדוני, ויאמר אדוני אל משה לאמור, כן בנות צלופחד דוברות נתון תיתן להם אחוזת נחלה בתוך אחי אביהן, אביהם, והעברת את נחלת אביהן להן, ואל בני ישראל תדבר לאמור, איש כי ימות ובן אין לו, והעברתם את נחלתו לביתו, ואם אין לו בת, ונתתב את נחלתו לאחיו, ואם אין לו אחים, ונתתם את נחלתו לאחי אביו, ואם אין אחים לאביו, ונתתם את נחלתו נשארו הקרוב אליו ממשפחתו וירש אותה. והייתה לבני ישראל לחוקת משפט,
כאשר ציווה אדוני את משה, ויאמר אדוני אל משה עלה אל הר העברים הזה, וראה את הארץ אשר נתתי לבני ישראל, וראית אותה ונאספת אל עמך גם אתה, כאשר נאסף אהרון אחיך, כאשר מריתם פי במדבר צין, במריבת העדה להקדישני במים לעיניהם הם, מי מריבת קדש מדבר צין. וידבר משה אל אדוני לאמור, יפקוד אדוני אלוהי הרוחות לכל בשר איש על העדה אשר יצא לפניהם, ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם, ואשר יביאם, ולא תהיה הדעת אדוני כעצון אשר אין להם רואה. ויאמר אדוני אל משה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, וסמכת את ידך עליו, והעמדת אותו לפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה, וציווית אותו לעיניהם, ונתת מעודך עליו, למען ישמעו כל הדעת בני ישראל. ולפני אלעזר הכהן יעמוד ושאל לו במשפט האורים לפני אדוני, על פיו יצאו ועל פיו יבואו, וכל בני ישראל איתו וכל העדה. ויעס משה כאשר ציווה אדוני אותו, ויקח את יהושע ויעמידהו לפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה, ויסמוך את ידיו עליו, ויצווהו כאשר דיבר אדוני ביד משה. וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את בני ישראל ואמרת עליהם, את קורבני לחמי לישי, ריח ניחוחי תשמרו להקריב לי במועדו, ואמרת עליהם, זה האיש אשר תקריבו לאדוני, כבשים בני שנה תמימים, שניים ליום עולה תמיד, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים, ועשירית היפה, סולת למנחה בלולה, בשמן קטית רביעית ההין, עולת תמיד העשויה בהר סיני, לריח ניחוח ישל אדוני, ונזכור רביעית ההין לכבש האחד, בקודש הסך, נסך שחר לאדוני, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים, כמין אחד הבוקר רוך נזכור תעשה אישה, ריח ניחוח לאדוני, וביום השבת שני כבשים בני שנה תמימים ושני עשרונים, סולת מנחה, לולה ושמן ונזקו, עולת שבת בשבתו, על עולת התמיד ונזקה, וברשי חודשיכם תקריבו עולה לאדוני, פרים בני בקר שניים ואיל אחד, כבשים בני שנה שבעה תמימים ושלושה עשרונים, סולת מנחה בולה ושמן לפר האחד ושני עשרונים, סולת מנחה בלולה ושמן להיל האחד, ויסרון יסרון, סולת מנחה בולה ושמן לכבש האחד, עולה הריח ניחוח משל אדוני, ונזכם חצי הין יהיה לפר, ושלישית הין להיל, ורביעית הין לכבש יין, זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה, ושעיר עזים אחד
לחטאת לאדוני על עולת התמיד יעשה ונזכו ובחודש הראשון בארבע עשר יום לחודש פסח לאדוני ובחמישה עשר יום לחודש הזה חג שבעת ימים מצות יאכל ביום הראשון מקרא קודש כל מלאכת עבודה לא תעשו והקרבתם איש שעולה לאדוני פרים נבקר שניים ועיל אחד ושבעה כבשים בני שנה תמימים יהיו לכם ומנחתם סולת בולה ושמן שלושה עשרונים לפר ושני עשרונים לעיל תעשו יסרון יסרון תעשה לכבש היכל לשבעת הכבשים וסיר חטאת אחד לכפר עליכם מלבד עולת הבוקר אשר עולת תמיד תעשו את אלה כאלה תעשו ליום שבעת ימים לכם אישי ריח ניחוח לאדוני על עולת התמיד יעשה ונזכו ביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם כל מלאכת עבודה לא תעשו וביום הביקורים בהקריבכם מנחה חדשה לאדוני בשבועותיכם מקרא קודש יהיה לכם כל מלאכת עבודה לא תעשו ויקרבתם עולה לריח ניחוח לאדוני פרים נבקר שניים עיל אחד שבעה כבשים בני שנה ומנחתם סולת בולה ושמן שלושה עשרונים לפר האחד שני עשרונים לעיל האחד יסרון יסרון לכבש האחד לשבעת הכבשים סיריזים אחד לכפר עליכם מלבד עולת התמיד ומנחתו תעשו תמימים יהיו לכם ונזכיהם ובחודש השביעי באחד לחודש מקרא קודש יהיה לכם כל מלאכת עבודה לא תעשו יום תרועה יהיה לכם ועשיתם עולה לריח ניחוח לאדוני פר בן בקר אחד עיל אחד כבשים בני שנה שבעה תמימים ומנחתם סולת בולה ושמן שלושה עשרונים לפר שני עשרונים לעיל ויסרון אחד לכבש האחד לשבעת הכבשים וסיריזים אחד חטאת לכפר עליכם מלבד עולת החודש ומנחתה ועולת התמיד ומנחתה ונזכיהם כמשפטם לריח ניחוח אישה לאדוני ובעשור לחודש השביעי הזה מקרא קודש יהיה לכם והניתם את נפשותיכם כל מלאכה לא תעשו והקרבתם עולה לאדוני ריח ניחוח פר בן בקר אחד עיל אחד כבשים בני שנה שבעה תמימים יהיו לכם ומנחתם סולת בולה ושמן שלושה עשרונים לפר שני עשרונים לעיל האחד יסרון יסרון לכבש האחד לשבעת הכבשים סיריזים אחד חטאת מלבד חטאת הכיפורים ועולת התמיד ומנחתה ונזכיהם ובחמישה עשר יום לחודש השביעי מקרא קודש יהיה לכם כל מלאכת עבודה לא תעשו וחגותם חג לאדוני שבעת ימים והקרבתם עולה איש ריח ניחוח לאדוני פרים נבקר שלושה עשר אלים שניים כבשים בני שנה ארבע עשר תמימים יהיו ומנחתם סולת בולה ושמן שלושה עשרונים לפר האחד
ל13 פרים, 20 לילה אחד, לשני האלים, ויסרון יסרון לכבש האחד, ל14 כבשים, וסיר עזים אחד חטאת, מלבד עולת התמיד, מנחתה ונזקה, וביום השני, פרים נבקר, 12 אלים שניים, כבשים בני שנה, 14 תמימים ומנחתם ונזקיהם לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפט, וסעיר עזים אחד חטאת מלבד עולת התמיד ומנחתה ונזקיהם, וביום השלישי, פרים השתי עשר אלים שניים, כבשים בני שנה, 14 תמימים ומנחתם ונזקיהם, לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפט, וסיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד ומנחתה ונזקה, וביום הרביעי פרים עשרה אלים שניים, כבשים בני שנה, 14 תמימים ומנחתם, ונזקיהם, לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפט, וסיר עזים אחד חטאת מלבד עולת התמיד מנחתה ונזקה. וביום החמישי פרים תשעה אלים שניים, כבשים בני שנה, 14 תמימים ומנחתם ונזקיהם, לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפט, וסיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד ומנחתה ונזקה. וביום השישי פרים שמונה אלים שניים, כבשים בני שנה, 14 תמימים ומנחתם ונזקיהם, לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפט, וסיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד מנחתה ונצחיה. וביום השביעי פרים שבעה אלים שניים, כבשים בני שנה, 14 תמימים ומנחתם ונזקיהם, לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפטם, וסיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד מנחתה ונזקה. ביום השמיני עצרת תהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, והקרבתם עולה אישי ריח ניחוח לאדוני, פר אחד איל אחד, כבשים בני שנה, שבעה תמימים מנחתם ונזקיהם, לפר, לאיל ולכבשים במספרם כמשפט, וסיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד ומנחתה ונזקה. אלה תעשו לאדוני במועדיכם, לבד מנדריכם ונדבותיכם, לעולותיכם ולמנחותיכם ולנזקיכם ולשלמיכם. ויאמר משה אל בני ישראל, ככל אשר ציווה אדוני את משה. אז אמרו